שלום. אלכס הוא שקרן, זה שמוביל את הסרטון. תפסיק. היום נלמד על משגר TNT. הוא עובד עליכם, זה לא עובד. טוב, אני לא ניסיתי בכל זאת. זה משגר לצד הזה, לצד שמקדמנו. קודם לקחת כל מיני דברים וחצי מהדבר הזה. ו-TNT. עוד מעט נעשה סרט, אם אתם רוצים לעשות שרתי המאצ'י, עוד מעט נעשה סרטונים. עוד שבוע, נגיד. הנה, הסתכלו. קודם אתם שמים שם מים. זה לא. אתה אוהב את ג'סטין ביבר. אני? לא, אני אומר לאלכס. אני אוהב את ג'סטין ביבר, מיקו סינל כמו ג'סטין ביבר. אתה יודע מה זה ילדה כתבה במחשב, איפה שהרקע? I love Justin Bieber forever, I love you, Justin Bieber, וואו. אנחנו נעשה את זה עוד מעט, נתחיל. בינתיים תשמעו רקע של הבנייה שאנחנו הולכים לעשות. מה? זה המשגר ה-TNT הכי טוב, כמעט. יש משגרים TNT יותר מסובכים, יותר טובים. אני לא יודע איפה אתה גר. אני גר פה מתחת. תתחילי. אף פעם לא ידעתי. אלכס אף פעם לא אמר לי. מה, אתה רוצה לבוא אליו? עכשיו? לא עכשיו, אולי מחר, לא יודע. מה? אתה אמרת שאתה בא אליו מחר אם אני אעשה את הסרטון. מחר אתה אמרת שאתה אף פעם לא על השכונה, בגלל שסיפרתי לך שאיפה שהכלב שלי מת זה בעצם במועדון שלי, שיש לנו נס בשכונה. מה יש לכם? אונס בשכונה, אצלנו באמת יש. אין, ליאור, הוא מנסה חרטט את הסרט. מה עם אורי? אמרת שאונס רדף אחר, מה, אתה שכחת? ואורי לא שיקר, באמת. אחד שגר בבאר שבע, שבא לפה בטעות. בטעות ניסה לאנוס את אורי, בטעות. לאנוס אותו, בגלל מה? בגלל שאורי מתחיל עם כל אחד. מה אתה חושב שליאור מתחיל עם כל אחת? כן. ליאור, יש משהו שאתה רוצה לספר לנו? לא, איזה שקרן. סתם. מה, אתה לא מתחיל עם אמא שלך? מה, אתה לא נותן נשיקה? אני לא אמא שלו, זה בסדר, אלכס. לפחות לא מיטה זה לא. לא, זה לא סליחה. הגיע למקומות כאלה עדיין. אוי, הוא אמר שאם אתה תעשה עם אמא שלך זה בסדר. שקרן! ילד שקרן אתה! תראו, הנה, חכה, הנה המשגר ה-TNT הבנוי. תראו איזה משגר TNT. תסתכלו. אני אומר, זה לא הולך ככה. אני הולך ככה. בום, לא קרה כלום. שי, איפה זה נפל? על המים? יפה. זהו, עכשיו תנסו אם זה עובד אצלכם, וביי.